אנחנו בפרשת תולדות. איך לחוויירה, חיי שרה תולדות. אנחנו בתוך ימיו, ענייניו של יצחק, והסוגיה שמעסיקה את רב צדוק מאוד, היא כמובן לקיחת הברכות אבל בתוך הסוגיה הזאת של לקיחת הברכות, אחד הדברים שהכי מטרידים את רב צדוק, היא... מעבר לעובדה שיעקב אבינו מרמה כאילו את עשו אחיך במרמה לקח את בכורתיך ויעקב אבינו הוא מידתו מידת האמת, אז איך זה מתיישב שדווקא האדם שמידתו מידתו מידת האמת ואצל האבות כשאומרים שמידתו מידת האמת הכוונה לא כאילו שוואלה זה היה נקודה חזקה אצלו. רב צדוק מסביר בהרבה מקומות שהאבות הן מרכבה לשכינה והכוונה למידות שבהן השכינה הקדוש ברוך הוא מופיע ושהאבות מרכבה לשכינה הכוונה שהמידה הזאת זה התכונה כאילו האדם הזה אברהם, יצחק, יעקב, יוסף הוא מרכבה, הוא פלטפורמה, הוא גילוי הכי שלם, הכי כולל, הכי עמוק של המידה הזאת. לאור זה הדיסוננס, הפער בין זה שתכונתו היסודית, שכאילו יעקב, הוא מגלה את מידת האמת של הקדוש ברוך הוא בעולם. מידת האמת בהופעתה הכי גדולה בעולם של הקדוש ברוך הוא, היא מתגלמת באישיותו, בנפשו של יעקב. זה המשמעות שהאבות הן מרכבה לשכינה, שתיתן אמר שזה המידה של אברהם, זה החסד. לאור זה היא קשה מאוד לרב צדוק להבין איך כל העצם הלקיחה הזאת, בסדר, הוא כאן את הבכורה קודם, יצחק לא ידע, אבל בעיקר איך כל המערכת ערבובים הזאת שבה יעקב מערבב את יצחק, לא מעניין אסף, אסף מכר את הבכורה, זה מגיע ליעקב לי בזכות, זהו, אבל תצחק. סבבה? ועוד יותר מעניין אותו זה כל מערכת הניסוחים וההתפתלויות שרש"י משקיע בשאלות ובתשובות, רש"י ביקור המדרשים, השאלות, הוא אומר לו אתה אסף זה וזה, אני זה, יעקב בודק, הכל יקול יעקב, הידיים ידי אסף, כל הסמתוך הזאת. ובצדוק הקושי היותר גדול שלו, הוא אומר בכלל למה התורה כותבת הזאת? אם זה הכל שקרים שמה, התורה לא כותבת דברי שקר. כאילו רב צדוק הוא מתקשה אפילו וההרחכה והוור... בטרם אמות. הוא אומר רב צדוק זה לא אמיתי, אז למה כותבים את זה? זה סוגיה שהוא חוזר עליה בכמה מקומות, בהרבה מקומות רב צדוק, מאוד מעסיק אותו. פה זה כאילו חגיגת השקר הכי גדולה, אה? <laughs> <laughs> מהאיש שמידתו מידת האמת, וכאילו והתורה גם מפרטת את הטקסטים ואת הדו-שיח ואת הזה עם כל מיני משפטים שהם כאילו הם אומרים ככה, אבל המשמעות שלהם ככה, כמו שנאמר במערכו. מה זה? משגע אותו. לתוך זה הוא נכנס. בסדר? הוא עושה את זה בכמה סעיפים. אני בחרתי את הסעיף שדרכו רב צדוק מתבונן ביחס בין אברהם ויצחק. ולאור זה מפרש את היחס בין יצחק לבין עשו ויעקב, זה השיטה שלו, בסדר? הוא מתחיל מהיחס בין אברהם ליצחק ואחרי שהוא לוכד את הנקודה שלו הוא מיישם את זה על היחס בין יצחק לבין עשו ויעקב ומבין יותר כאילו שיטתו מה קרה שם, בסדר? בואו נקרא ויאמר אתה זה בני עשו ויאמר ‫אם אני קורא נכון, זה אני. ‫אני מקווה שאני מתאים נכון. ‫מה? ‫משהו נשאר ממני. ‫אחרי הסבל במקום הזה. ויבוא אל אביו ויאמר אבי ויאמר הנני מי אתה בני? על ההתחלה כבר יש שם אשדות ויאמר יעקב אל אביו אנוכי אסב בכורך עשיתי כאשר דיברת אליי קומה נשבה ואוכלה מצידי בעבור תבחן ורשי בעקבות המדינה שהוא פרק כל מילה אומר מה אומר נא מה אומר שבב זה עשב נראה לך מדבר ככה הזה, ויאמר יצחק אל בנו מה זה מיהרת למצוא בני? ויאמר, כי יקרא שם לוהך נהיה דוס, תחזק, עשיו. ויאמר יצחק אל יעקב, כשאנה והמושכה בני, יוצרנו גדול על זה, אתה זה בני עשיו, בני עשיו אם לא. ויגש יעקב אל יצחק אביו וימשך ויאמר כל כל יעקב וידיים ידי עשיו, ולא יכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו שעירות ויברכהו. ויאמר עוד פעם, אחרי המישוש, אתה זה בני עשיו, ויאמר אני. ויאמר הגישה לי ואוכלה מצי דמי נמא תברכך נפשי ויגש לו ואחריו ויאמר אליו יצחק אביו גשנה אושקה לי בני ויגש וישג לו ויארך את ריח במרדיו ויאמר יארך בני כרך שדה אשר ברכו השם סוף הפרסה באמת נו מה זה והוא בודק והוא זה ומתחקר מפה וההוא אומר לו ככה אומר לו ככה תשוב אדם ובצדו כאילו הוא מנתח כמה חלקים מתוך העסק הזה אנחנו פסקאי על שימו לב על השאלה שהוא שואל אותו אחרי שהוא מישש אותו, שואל אותו לפני כן שואל אותו לפני כן <coughs> על ההתחלה מי אתה בני? אומר לו אנוכי עשו בכורך עשיתי וכולי שואל אותו מה מיהרת? עונה לו שואל אותו עוד פעם אתה זה בני עשו אם לא? גשני והמושחה אתה בני עשו לא? נראה שממשש אותו <אד> משהו לא בסדר, בכל זאת לא מכיר אותו, עוד פעם הוא שואל אותו, אתה זה בני עשו, והיא אומר אני, על זה רב צדוק דן עכשיו. בסדר? זה, זה בסוף סדרה שלמה. הוא פירש רש"י, לא אמר אני עשו, אלא אמר אני. היא לא אמר ראש קטן, זה אני. והוא מפני, למה הוא הלך למקום הזה? שכאן אי אפשר לתרץ דיבורו, כמו שכתב רש"י למעלה, אנוכי המביא, ועשו בכוריך, אנוכי עשו בכוריך, פשטה עקף כתוב, אנוכי עשו בכוריך, כאן אי אפשר להגיד את זה, כמו שאמר שלמעלה, אנוכי המביא ועשו בכוריך, לכך פירש, דלא אמר מאי טעם, אני עשו, פה הוא היה סגור בפינה, אמר רק אני, לא אני עשו, אבל מכל מקום קשה עדיין, הממילא משתמע אני עשו, כאילו אפילו שאתה אומר רק אני, זה ברור שאתה עונה בתשובה עליה אתה יסב, אתה אומר אני, ממה זה מימי זה משתנה, לא צריך להגיד את זה, כיוון שישיבו אני על שאלתו, אתה זה בני עשו. ויעקב מידתו מידת האמת, אז בטח שצריך לדון אותו לפי הצורה הרחבה, ולא הראש הקטן. גם באמת יש להבין למה שהלוא יצחק שנית, כמו שהקראתי הרגע, הלא כבר אמר לו אנוכי עשו בכוריך. בסדר? שאלה שנייה. ‫שאלה ראשונה הייתה, זה ממילא משמע, אז מה זה עוזר שהוא אומר ככה? של שנייה, ‫הלא כבר אמר לו הסבר אחר. ואם חשדהו למשנה מפני חש, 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 לא, לא, לא השלום, ‫כדי שיקבל הברכות, ‫חשדהו, חשדהו, לא מסתדר. ‫למשנה מפני השלום, ‫כדי שיקבל הברכות, אז אם כן, מה יועיל שאלתו שנית, מה זה עוזר לו, אם הוא חשד בו באמת. תשובה ראשונה בפשט. ובפשוטו נראה שגם יצחק ידע, לא נולד אתמול, שאפשר לתרץ מאמר אנוכי עשו בכורך <laughs> כפירוש רש"י. אנוכי המביא ועשו הוא בכורך. יצחק ידע שאפשר שזה משפט מפותל, עוזיהו הרגיש שמשהו במשפט הזה הוא קומבינטורי. ולכן שאל לו שנית, אתה זה בני עשו, הפעם דוך. וגם מי ששוא באצבעו בשאלתו. השאלה השנייה באה עם המישוש, בסדר? שכן מורה לשון זה בכל מקום שמראה את באצבעו, אתה זה, זה הוא מתכוון. מי ששוא באותו באצבע זה, אתה זה, בסדר? הנה אלוהינו זה, עתידים הצדיקים, שהקדוש מחוסם האחר לצדיקים, והם מצביעים באצבע ואומרים, הנה אלוהינו זה, קיווינו שכן מורה לשון זה, בכל מקום, המילה זה, שמראה באצבעו. וכמו שדרשו, מביא דוגמה, המאמר וכל זה שהמן אומר איננו שווה לי, שכל גנזיו של אותו רשע חקוקים לו על ליבו. כל זה, מה שחקוק על ליבו. והיינו שאם לא כן, לא שייך לשון זה. וכן כאן, זה היה הערה מוסגרת, להסביר את לשון זה. בסדר? וכן כאן מי ששוא באצבע בשאלתו. ואם כן, כיוון ששיבו אני, מבואר אני אסב. והנה הקושי וקשה, איך הוציא יעקב שמידתו אמת, דבר שהינו. בסדר? ודרך השאלות הוא רק העצים שהיה שם החשד, ויצחק בדק אותו, ופעם שאל אותו, ופעם שנייה שאל אותו, וגם בדק אותו בזה, אז ברור שכשאתה אומר אני לשאלה, אני, אתה זה בני עשו, אתה אומר אני, אז ברור שאתה אומר אני עשו, גם אם לא הוצאת את השם עשו מהפה. והכל מתכנס לשאלה איך יכול להיות שמי שמידתו אמת אומר דבר כזה? ושימו לב שרב צדוק זה לא מספק אותו, וזה למעשה התשובה שלו, לא מספק אותו מה שאומרים, מה שכאילו יעקב קנה את הבכורה ויצחק לא ידע, וגם לא מה שהאונקלוס אומר, הוא בא אחיך ומרמה, אומר האונקלוס בחוכמה. לא מספק אותו. כשרב צדוק לא מספק אותו תשובה בפשט כזאת, זה לא שהוא הולך להביא תשובה אחרת, הוא הולך לחפור לתשתיות, ולהבין מה עומד מאחורי התשובות הללו, זה המתודולוגיה שלו. ובצדוק הוא לא מציע תשובות פשט אחרות. הוא לוקח את המדרש או את הזה הנידון, ואומר אוקיי, אם זאת התשובה, עכשיו בוא, ואני לא מבין אותה בפשט, גם פשוטו של הפסוק לא עוזר לי, לא בוא נמציא דרשה, בוא נחפור לעומק, ונראה מה היסודות של התשובה הזאת, בסדר? וזה מה שהוא הולך לעשות. שלב א', פסקה ראשונה. להתבונן באברהם ויצחק כמו שאמרתי שלב ב' ליישם את זה על יצחק יעקב וסב בסדר? וזה יהיה התשתית לתשובה שלנו ונראה העניין אני אומר ונראה ונראה העניין על פי מה שאמרו בבראשית רבה וגם בתנחומה שמותיהם נעים שמותיהם נעים ומעשיהם כעורים ישמעאל ועשיו שני אנשים שהשם שלהם לא טועם את המעשים שלהם. השם שלהם אחלה, שימו לב זה אבא נתן להם את השם. אברהם ויצחק. ומעשיהם כעורים, בפער מהשם שלהם. ישמעאל שומע אל. עשיו עושה רצון עושיו. בסדר? כי באמת הפסוק לא מובן, אומר ויהיה אחד... ויצא אחד שעיר כולו, עד אז היה צריך לקרוא לו שעיר. הוא בסוף הולך, יושב בהר שעיר, לוקח את הר שעיר מבני, מיד בני שעיר אחורי, אבל הוא קוראים לו שעיר, ובכל זאת קוראים לו עשיו. מי נתן לו את השם? אבא שלו עשיו, עושה רצון עושיו. אז השמות שלהם אחלה, המעשים לא משהו. בסדר? וכמו שאמרנו במה שאמרו בנשתנחומה, עכשיו הוא מתחיל להסביר. יצחק נתעתר באברהם ואברהם נתעתר ביצחק יצחק נתעתר מלשון עטרה מלשון כתר השלים את עצמו להתעתר זה להגיע למדרגה העליונה שלך בסדר? יצחק נתעתר באברהם ואברהם נתעתר ביצחק מסביר לשלמותו של אברהם אבינו עליו השלום שמידתו מידת ה... חסד ונקרא זרע אברהם אוהבי, אהבה, חסד שימו לב שלמות אברהם אבינו עליו השלום היה כשזכה למידת היראה דווקא וואלה, פחד יצחק כמו שנאמר בניסיון העקדה אתה ידעתי כי יראה לו אם אתה אה. אברהם שכל עניינו הליכה, תוספת, חסד, שפע, נתינה בלי גבול רב צדוק נתעטר שיא מדרגתו סליש שמותו, הגעתו לכתר של המדרגה שלו, זה דווקא לא באהבה, זה ביראה. כי אתה ידעתי, כי הרי אלוהים אתה. אף שעסק אברהם אבינו עליו השלום היה, האהבה, ובפרשה הקודמת זה הסביר באריכות והזריזות, התנועה המתמדת של התוספת, התוספ, בסדר? הזהירות זה ההימנעות מי, יראה הזריזות זה התוספת זה העשייה, זה התנועה המתמדת כמו השפע של החסד במצוות עשה שזה בא מכוח האהבה ואילו העסק של יצחק היה היראה והזהירות הנה במצוות לא תעשה שבא על ידי היראה כמו שנתמהר בפרשת חיי שרה מאמר זין מכל מקום שלמות אברהם אבינו עליו השלום הייתה כשנתעתר במידת יצחק היראה והוא כתר נשמע, הזהירות במצוות לא תעשה, וזהו שנאמר עקב אשר שמעת בקולי. השמיעה מיוחסת לאברהם כאשר הוא זוכה דווקא במידת העירה. תראו נאמר פה דבר מעניין אני פותח חלון, כשאתה עסוק בעשייה, בזריזות, בתנועה, בהוספה, בשפע אתה עלול לאבד את השמיעה שלך, מרוב שאתה יוצר, עושה, בונה, מתקדם, מוסיף, משפיע, נותן, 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 אתה לא שומע. שמיעה קשורה למידת, למידת? היראה, ספרדים, הוכחה? איך? איואה, איואה, שמעתי שמעך יראתי. מי אומר? איזה נביא? חבקוק. אה? חבקוק או צפניה? חבקוק או צפניה? סגור? אתה בטוח? אתה מהמר על מקומך פה. <laughs> אם פספסת אין לך מיטה הלילה. <laughs> סגור, חבקוק. <laughs> חבקוק, ברור. <בואו>. בסדר? <laughs> כבר יש הקלטה של אישר את זה, אז לא צריך לחזור על זה <laughs> עוד פעם, נכון? <laughs> אה, שפריצר, אתה רק מחכה. <laughs> להראות לאשתך, תראי, תראי, זהו לא אפוי. <laughs> כן. למה אמנם דווקא שונה לעיראק כאילו? אפוי. אברהם הוא אהבה, הוא לא שומע, הוא נותן, הוא משפיע. <coughs> את העקב אשר שמעת בקולי, את השמיעה. שמיעה, תשימו לב היא גם, תראו את הקשר המעניין של רב צדוק עושה, בין יראה, שמיעה, זהירות. אם אתה לא שומע, אתה לא יכול להיות זהיר. אמא שלך אמרה לך את זה מהגן, ולא יקשב, לא שמעת. נכון? אתה לא מקשיב. יפרח, אתה לא... אמא קוראים לי מתן, בסדר? גם אבא שלך אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב, אתה לא זהיר, אתה רואה, ככה הייתה אומרת לך, נכון עם האצבע, עם הנו נו נו, אתה רואה, אמרתי לך ואתה לא הקשבת, אז הנה, לא נזהרת וזה מה שקרה לך. זה משולש מאוד מעניין שרב צדוק עושה, יראה, שמיעה, זהירות. כי הרבה פעמים השפע, העשייה, הזריזות, ההליכה של אברהם אבינו, התנועה היא לא מושלמת, היא לא מתחברת, ננעלת סופית על, על רצון השם אם אין לה את היראה שאברהם הוליד ביצחק עכשיו אני משלים את זה, אברהם על ידי שהוא הוליד את יצחק והביא אותו למעמד הכי גדול של היראה, הוא עצמו זוכה בשלמות שלו כאילו ניסיון העקדה זה לא רק ניסיון לאברהם אבינו, זה ה... פיינל זה הפיינטיונינג של מידת האהבה שלו, האבטחה באלף, לא אבטחה שהאהבה לא תלך למקומות לא זהירים, קורה לנו הרבה פעמים, אתה מביא לו חיבוק שאומר לו את הצלעות, בסדר? היראה היא לא כאילו רק הגדר של אהבה, היא משכללת אותה, היא משכללת אותה, היא מנקה מאהבה את העיוורון שלה, את חוסר השמיעה שלה. נכון? הרבה פעמים אתה אומר למישהו, איך החבר'ה אומרים, שיעור בחירת בת זוג, לא הוא מאוהב, הוא לא יקשיב למה שאתה אומר. בסדר? עכשיו גולל לך סוד מקצועי? לא, לא אגלה את זה בשידור, אי אפשר. יבואו לרווקים אחרי זה, אני אגלה לכם סוד מקצועי. אה? מה, כאילו לזכות הרבים אתה אומר? אה, <אז> אה? לא, זה הקטע, זה חלק מהקטע, אחי, זה המתודה וזה, ככה אני יוצר זה. צריך רייטינג ונשמה, אני לא יכול ככה, מה. בסדר? מי שבבית. אה? מי שבבית זה העונש שלו, דווקא הוא לא ידע. אתה יודע מה חיזקת אותי? אני ודאי... כי מה אתה אמרתי עכשיו אני לא אגיד. בסדר, זה השפצור, שהיראה עושה לאהבה. כאילו היא מוודאת שלא יהיה לה את החוסר הקשבה, את העיוורון הזה. הוא מאוהב, הוא לא שומע כלום. אתה מדבר אליו, כלום, לא נכנס, נכנס מפה, יוצאים בו, לא נכנס מך, נתקע פה עולה למעלה ואף מהצד שנופל. לך לא נכנס. בסדר? יש לה אהבה תכונה כזאת, כי אין לה גבול. היראה שמה גבולות. שמה גבולות, היא מדייקת אותך. שמיעה, זהירות. בסדר? זהירות זה לא רק לא, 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 לא. זהירות זה, זה דיוק, בסדר? ללא יש גם משמעות כזאת. תמיד אנשים מפחדים, אומרים אל תגיד לא לילד שהוא קטן, בסדר? זו שאלה איך אומרים לא. יש לא שהוא לא, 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 הכל לא, ויש לא שהוא מדייק אותך. הלא ששייך לזהירות, ליראה, זה הדיוק. שהוא לא נמצא בתכונת אהבה כי אהבה חסד במהותו זה שאין לו גבול אברהם אבינו וכן שלמות יצחק עכשיו הוא הופך את התמונה וכן שלמות יצחק וכן שלמות יצחק אבינו עליו השלום כשנתעתר באברהם גם יצחק התעתר באברהם זאת אומרת קיבל את מידתו של אברהם ככתר על מידתו כדי לשכלל אותה ונתקלל במידתו האהבה והזריזות במצוות עשה והוא מה שנקרא במתן תורה כתר נעשה אברהם קיבל מיצחק את כתר נשמע נעשה ונשמע שהבנים שלהם אומרים והוא קיבל ממנו את כתר נעשה שזה אתה צריך למידת היראה כי מידת היראה אם היא לא תתאזן באהבה היא תהפוך לקיפאון, לפחד, לזהירות, לחוסר עשייה, להימנעות, הלא השתלט עליך, בסדר? במקום להיות אה, חיתוך גבול מדויק, לייזר, הוא הופך למניעה, לחשש, לפחד. לכן יצחק צריך כדי להשלים את היראה, כן לקבל מאברהם, מאביו מולידו, את ה... את כתר נעשה, את האהבה, את החסד, בסדר? וכיוון שידע אברהם אבינו עליו השלום ששלמותו יראה יהיה, כשהתעטר במידת יצחק הפחד והיראה והשמיעה וכל השם, הנה שם אותם ביחד, להיזהר במצוות לא תעשה, לכן קרא שם בנו ישמעאל, לפני שהוא ידע שהוא לא יהיה משהו, על שם שומע אמרי אל, הוא הצביע על עצמו, על מה הוא צריך להיות. על מה נדרש כשאתה נולד ממנו כדי להשלים את זה. שומע אמרי אל, שימו לב דבר מעניין, ליצחק קוראים יצחק, השם הצחוק של אברהם, הצחוק העתידי. לישמעאל קוראים על שם שומע אמרי אל. זה ההשלמה של אברהם אבינו, הבן שלך הוא תמיד ההשלמה שלך. בסדר? הוא לא רוצה להיות כמוך, אבל הוא ההשלמה שלך. לכן זה גם מלחיץ אותך. כי אתה רוצה שהוא יהיה, הוא השלמה שלך, שיהיה כמוך. הוא לא השלמה, וכאן רואים, הוא השלמה שלך, הוא צריך להשלים את מה שיאזן את המידה שלך. בסדר? עכשיו כל אחד מעביר בראש מהר את אבא שלו, ואם הוא משלם, הוא לא יודע, אל תעשו את זה אתה עכשיו, יש שיעור פה עכשיו. כן. פה. מובן, שתי שאלות, שאלה ראשונה... מה שתי שאלות, מה זה בדרשה <laughs> פה? <laughs> כן. למה תמיד? השאלה הראשונה לא אהבתי, חסד, אהבה וזה. השאלה הראשונה לא מבין מה השאלה. <laughs> איך, איך תהיה יראה אם אין, אין חיים, אין שפע קודם. קודם כל בא שפע, קודם כל באים חיים, ואז מסדרים אותם. מה אתה רוצה לסדר? את מה, ש, את מה שעוד לא נמצא? זה כאילו כמו יקר, רואים שהתחתנת עם אשכנזייה. זה כמו יקר, הוא, הוא מעדיף את הסדר אפילו שלא יהיה חיים. <laughs> לנו, קודם כל סדר הכי חשוב. חיים לא חיים, יש שפע, אין שפע, לא מעניין, העיקר יהיה סדר. איך אפשר להיות גיבור, לחתוך, לחלק, אם אין את מה לחלק? קודם כל זה חסד, קודם כל זה חיים, קודם כל זה אהבה, קודם כל זה שפע. עכשיו עושים סדר, חוקיות, הגבלות, גבולות. מה אתה עושה גבולות במה שעוד לא נמצא? אז זה השאלה הראשונה. סבבה? הורדנו אותה מעל הפרק, לא ידעו מי זה, ורק יודעים שהתחתן עם אשכנזיה, יש פה כמה יצורים כאלה. איך זה קשור לעכל? בסדר? אה? מה יעקב עכשיו? אנחנו מדברים על אברהם ויצחק, אחי, מה אתה עכשיו? חכה, אתה סבלנות. עכשיו לשאלה השנייה, למה התבלבלת עם זה? כי אתה אומר, כאילו רב צדוק אמר, אברהם מאזן את יצחק, יצחק מאזן את אברהם. בסדר? זה בגלל שהחסד והגבורה באמת הם שתי מידות שמאזנות אחת השנייה, הן מתאזנות באמת ביעקב, אבל הן מאזנות, הן משלימות אחת השנייה. אז קודם כל מבחינת הופעת החיים, קודם כל החסד בא, אבל החסד הוא בא מ, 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 בלול בגבורה. אם לא היית פה, אם לא היית נשרף, היית תובע, לא היית מתאדה. כשאתה פוגש, כשהעולם פוגש כבר את חסדו של הקדוש ברוך הוא, הוא פוגש אותו כבר עם גבורתו. אין חסד לבד, אם תפגוש את החסד לבד, יהיה כיף, אבל לא תהיה פה. תטבע בשפע, בסדר? אז, אז הרב, צד, הרב צדוק הוא רק מפתח את הנקודה הזאת ומראה אותה ביישום למידות ולהתנהגות שלנו. הוא אומר מה שחסד לעולם מופיע עם גבורה, כי אחרת זה לא ייגמר טוב. ומה שגבורה זה מה שרואים סוגריים אצל החולי הסדר. שאתה מתאהב בסדר ובחוקים ושוכח שהם סך הכל כלים לחיים. לחולי הסדר, לביקורתיים, לפרפקציוניסטים, זה היה הבעיה שלהם תמיד. זה היה המשפטיזציה של הפסיכולוגיה. אתה מתאהב בחוקים, בסדרים, בתבניות. עכשיו לא מעניין מה עובר שם, לא עובר כלום, לא קורה כלום. העיקר שמסודר. מכירים את הבתים האלה, הצלחת לפני שהיא נוגעת בכיור היא כבר שטופה? ועכשיו גם כאילו לקחו לנו את החד פעמי. עבר התקציב או לא עבר, בטח יעבור במוצאי שבת. עושים פיליבסטרים וזה, אנשי אמונה בעולם המעשה, ו... בסדר? טוב, נוגע בזה. עכשיו, כל אלה שלא רוצים, בית עם אכלה וזה, אכלה, אכלה, אכלה משבת נמצאת בכיור ועליה כל הכלים. בחלבי ובבשרי. אתה כל פעם בא להתחיל, אתה מתייאש כבר, אתה אומר, טוב, לא, יחכה. יום שלישי אני מסתער על זה, אני <laughs> בא מוקדם, אני מסתער על זה. <laughs> אתה רק רואה את זה, אין לך כוח כבר להסתערות, היורד במקום נרדם. כן. העולם נברא קודם כל בדין, ורק אחר כך שיפו הרחמים. אה, רצה לברוא אותו בדין. הרחמים זה כבר האיזון. <laughs> רצה לברוא אותו בדין, רע שאין העולם יכול לעמוד. עולם חסד ייבנה. עולם חסד ייבנה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה להביא את חסדו לעולם. בדין. דבר דבר מסודר, מסודר ו... ולפי החוקים האלוקיים. לא יכול לעמוד. אז, ר... אז צריך לבנות מודל אחר ליחס בין החסד שבו בא מהבינה ובונה את העולם לבין, ה... לבין הדין. צריך לאזן את זה ברחמים. עמד ושיתף איתו מידת הרחמים. בסדר? יאללה. ומזה הטעם, הנה אנחנו מתקדמים ליצחק. בסדר? אף שידע יצחק, אף שידע יצחק שיעקב אשתם, הוא מתחיל להיכנס לפרשה שלנו, אף שידע יצחק שיעקב אשתם יושב אוהלים, הוא לא היה עיוור. היה סבור שהוא עוסק בתורה ותפילה. אין כוחו אלא בפיו, בקטע בחלק הרוחני, השכלי, הדיבור, ועשיו עוסק במצוות המעשה. במצוות עשה ובקורבנות את העשייה, את הצד של אברהם לקח עשו, עשו, עושה, בסדר? את הצד של הלימוד, של התורה, של הדיבור, בסדר? לקח יעקב, זו, זה הציור שהיה ליצחק ומשום מה חייב יצחק את עשו כי הוא יישם את העטרת שלו יצחק מה הוא היה צריך להשלים את מידתו? אהבה, חסד, עשייה, זריזות במצוות עשה, נו זה עשיו? ורבקה שהיא הצד השני, אוהבת את יעקב, יצחק את ההשלמה של יעקב. כל אחד לקח במרכאות, אהב את מי שמשלים אותו. לא אהב אותו כי אה הוא הכי זה. זה את מי שהוא נדרש לו להשלמתו, במובלע אנחנו שומעים פה גם על רבקה. בסדר? אני חוזר עוד פעם, ומשום מה חייאהב יצחק את עשיו שהיה סבור שהוא יהיה כמו שהתעטר יצחק במידת אברהם והזריזות במעשה, כתר נעשה, הוא ישלים את הכתר שלו, את הכתר נעשה, כי הוא איש השמיעה, איש היראה, איש הזהירות, מי ישלים את זה? הרולה הזה, עושה, מתקתק, דוחף, שדה מה אתה צוחק? הרב שלך מתבטא יותר חריף ממני, מה אתה רוצה? אפילו הוא מופיע בארץ נהדרת, בוא נו... אה, אה, לא, לא ארץ נהדרת, לא ארץ נהדרת, איך קוראים לזה? לא, ההוא השני, זה הבעל של האי. אה, כן. לא אומרים את זה אפילו בשידור חי, אפילו אני לא אומר דברים כאלה. וזה עניין מה שאמרו במדרש רבה. בסדר, עכשיו הוא מחזיר את העיקרון. בסדר? אז לאן הגענו? מה הרווחנו? פסקה ראשונה. האבות אברהם ויצחק, החסד והיראה מאז... לא רק מאזנים אחד את השני, הם כל אחד עושה לשני את הפיינטיונינג הנדרש לו. השמיעה צריכה פיינטיונינג של עשייה, השמיעה והעירה. העשייה, האהבה, החסד צריך את הפיינטיונינג של השמיעה. בסדר? ואפילו שהיצחק הוא בנו של אברהם, אבל מתנהל ביניהם מודל של, של השלמה. את אותו מודל ראה יצחק בבנים שלו, ולכן על מי הוא שם את הדגש? על מי שישלים את מה שהוא הבין שהוא צה, קיבל בהשלמה מאבא שלו, מאברהם. כאילו עשו הוא אברהם של יצחק כאילו, הוא יישום בעיני, בעיני יצחק, הוא יישום של מידתו של אברהם אצלו. בסדר? וזה עניין, כן. כן, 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 נכון, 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 ככה זה כל כך נכון. לכן ככה קוראים את זה, לכן <coughs> הספרדים הם הכי קיצוניים בזה. הסבא קוראים לו רחמים? שבת משפחתית עכשיו? צועקים רחמים? הנחדים, <coughs> הסבא, איזה <coughs> בלגן, <laughs> ואם יש סבא רבא רבא, בכלל בלגן, בסדר? <coughs> קוראים כבר בחיים, הם אומרים, השרשרת היא חיה, לא אומר, רק אם תמות. אמות, עושים לו זכר, יאללה, נותנים, ואז, עכשיו זה גם אשכנזים, אז הם רוצים לקרוא לו יוגם או מורן, אבל כאילו, והסבא קראו לו זלמן, עכשיו מה, יוגב זלמן? לא, בכלל הם לא רוצים לקרוא בשם הזה, ואז ההורים נעלבים, כי זה שם שני רק, מה שם שני, יאנו אתה לא מכבד, אה, סרטים. ספרדים הכי פשוט, רחמים, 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 כל אחד יש לו רחמים, משה, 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 יוסף, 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 שמונה, תשעה יוספים מתרוצצים שם, וואי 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 איזה בלאגן, הסבא מבסוד, יושב בכיסא לא זז, יוסף אחד מביא את הנעה לבית, יוסף אחד מביא את הדרבוקה, יוסף אחד מביא את החילבה, יוסף אחד מנקה לו את המשקפיים עם כאלה של זה, מנקה שלא יהיה לו כאלה, מלא יוספים, בחיים זה שרשרת רב צדוק הוא, כאילו, זה מה שאמרתי, הוא, הוא מעמיק את השרשרת, הוא מסביר לך את ההיגיון הפנימי, העמוק של השרשרת הזאת. השרשור הזה באמת הוא לא עניין של שם חיצוני, זה, זה העמידה שהאב משלים ובנו והבנו משלים אותו, וזה ממשיך לדור הבא. ואותו דינמיקה מתרחשת בין האמצעי לבין הדור הבא לבין הדור שאחריו. וזה כל הזמן מתגלה ככה, המידות עוברות ומעובדות. וזה עניין מה שאמרו חלאסנו להמשיך, תשמעו את השאלה, מה קצר? כן. אם יצחק מאברהם את מה שהוא עשה, זאת אומרת, מנחיל הבא את מה שאברהם עשה, אז ישמעאל לא עבד, זה לא לאברהם, ישמעאל. זה לא סוגיה, מהמנגינה של הכל שזה בכלל לא סוגיה של עבד או לא עבד, אתה. אתה שואל איפה ישמעאל? איפה השמיעה נעבדה שם? אז תכף נשמע, אז תכף נראה. אז תכף נראה איפה הוא מבריג את זה. הוא התמקד בינתיים בסוגיה שלנו, כי ישמעאל לא מעניין לצורך העניין. ישמעאל מת כבר בסוף הפרשה הקודמת. הוא לא מעניין. מה שמעניין אותנו זה סב, לכן הוא מתמקד בו, אבל תכף על הדרך הוא ייגע בזה. וזה עניין מה שאמרו במדרש רבה. בשעה שאמר כי יקרא השם אלוהיך לפניי, שהוא אומר לו מה זה מיהרת למצוא, אמר יצחק יודע אני שאין עשו מזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא. איזה עשו אלא יעקב תראו, המדרש שם בפיו של יצחק, לא כמו שרב צדוק הסתובב מקודם. הוא חשד, הוא זה וזה וזה. יצחק, המדרש הוא שם בפיו של יצחק, אין זה עשו אלא יעקב, אמר אין לי הוכחות. <laughs> אז הוא חפש הוכחות, הוא בודק באצבע, הוא אומר לו, דבר, תביני נשיקה. לא מצליח. עד כדי כאילו, המדרש כאילו החריף את הטקסט של התורה. בסדר? וכבר אישה הרמב"ן, איך זה יכול להיות? כאילו למה המדרש שם בפיו של, של יצחק את הדיבור הזה? הלא היה עשו רשע בעיני אביו? פסיק. ולמה לא יזכיר שם שמיים? אך לפי האמור, לפי מה שהסברנו, אומר רב צדוק, כשהיה סבור שעסק יעקב אבינו תורה ותפילה, ועסק עשו מעשה המצוות, אז זה מובן. כי שם הוויה הוא תורה, כן? כי זה החוכמה האלוקית כפי שהיא יורדת מהמקור, היו, ה, הי, בינה, ו, ה. וכמו שמובא בזוהר במקומות אחרים, קודשא בריחו הוא תורה, קודשא בריחו זה עשר הספירות האמצעיות. קודשא בריחו תורה היא קרי. בסדר? שש המידות מחסד, זה שזה קודשא בריחו, מחסד ועד יסוד. נקראות תורה, כי במרכזם התפארת, שהיא התורה, שהתורה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, בהקשר של כאן מידותיו, וכמו שנלמד לברכת התורה לפניהם, בדיוק כתיב, כי שם השם יקרא, וזה ברכת התורה. וכן דרשו בכל המקום אשר אזכיר את שמי על העוסק בתורה. זה הוויה, בסדר? י"ג. אלוהיך מורה על מידת יצחק שהוא תפילה. שבאב... בסדר? אתם איתי? שם הוויה הסברנו שם מסביר את אלוהיך אבל כאן הוא זה סיפור בתוך סיפור עכשיו תראו מה הוא מסביר חידוש עצום בענייני תפילה למדנו את זה פעם אחד השיעורים אבל בהקשר של תפילתו של אברהם ביחס לתפילתו של נוח בסדר עכשיו אנחנו רואים את המקור על יצחק מה הוא רוצה להסביר כי הוא אומר לו כי יקרא השם אלוהיך לפניי זה מה שיעקב עונה לו בסדר יצחק שמה לא חשד כבר הוא אמר זה יעקב בליינד כי מי שאומר יקרא הוויה השם אלוהיך זה יעקב האיש של התורה האיש של התפילה האיש של לדבר את השם זה יעקב זה לא עשיו עשיו עושה לא מדבר בסדר? אבל מה המילה אלוהיך עושה כאן תראו מה הוא מסביר אלוהיך מורה על מידת יצחק שהוא תפילה בסדר? השם זה תורה אלוהיך זה תפילה השם אלוהיך תורה ותפילה כאילו בשם הוויה כפי שמבטא כפי שעונה יעקב אינסטנקטיבית ליצחק אומר רב צדוק הוא מפליל את עצמו לכן שם המדרש אמר אין זה לא עשיו להגיד כי יקרא השם אלוהיך לפניי לבטא את שני את שני השמות אלוקות האלה שהם מבטאים את שני התכנים של הקשר שלנו להשם לא של העשייה האנושית שלנו את רצון השם את הקשר הרוחני הפנימי שלנו להשם הדיבור תפילה או תורה שם שמא ויה יקווי תורה, בסדר? איך האור האלוקי, איך החוכמה האלוקית היוד מופיעה ויורדת בעולם עד שהיא מופיעה פה ואלוהיך זה תפילה. למה אלוהיך תפילה? הנה מסביר, אל תדע. צדוק לליטאים לא משאירים דברי פתוחים. שמע, הנה. אלוהיך מורה על מידת יצחק שהוא תפילה. שימו לב, חידוש מדהים של רב צדוק. אם לא הייתם ליטאים היינו פה רוקדים עכשיו על השולחנות, אבל אי אפשר לבנות איתך חלקם. סבבה? <תבוא> אז אני לא מנסה בכלל. כבבאב, בביהם אבינו עליו השלום, לא מצינו שיתפלל על עצמו, ואפילו על הבנים לא התפלל. למה? לא ידע. לא ידע שיש חיה כזאת. רב צדוק הולך להגיד. תפילה? זה שיתפלל על אחרים. למה? כי מידתו פסק, שפע, נתינה, למי? לאחרים, אז גם תפילתו על אחרים, מדהים. אבל מתוך זה אומר רב צדוק הוא לא פגש אברהם אבינו, אברהם אבינו, והשב אשת האיש כי נביא הוא, והתפלל בעדך וחיה, המתפלל הגדול, שהוא כמעט מצליח להציל את עיר הרשעה, את סדום הזאת, שהוא נביא ולכן מתפלל, הוא לא ידע במרכאות שהוא יכול להתפלל על עצמו. מה זה לא ידע? זה לא חוסר ידע, זה לא איי-קיו ולא חוסר ידע. זה המקום הזה בנפש האנושית, הוא עוד לא התגלה. התפילה כשהיא צומחת בנפש האנושית, היא צומחת קודם כל כתפילה כמו, כמו החסד, כמו השפע. כי, כמו הקדוש ברוך הוא, השפעה לאחר. תראו <compteur> נאמר פה דבר מדהים, היום נורא, אנשים מדברים, אז זה אני אתפלא, זה לא מחובר אליי, זה המילים שלי, המילים הפרטיות שלי. רב צעדק אומר בועלתם בולבה לגמרי, אחי, תפילה לא מתחילה ממך, היא לא מתחילה מאגוצנטריות, היא לא מתחילה מהדיבור האישי שלך עם השם, היא מתחילה קודם כל מהיכולת של הנפש שלך לשפוע, לתת, לצאת מעצמה אלא אחר, לפרוץ את הפתח הזה, ככה נפרץ הפתח, זה אברהם אבינו, ויצחק, זה הקומה הבאה. אף על בנים לא התפלל, אפילו שהוא היה בשיא המצוקה, בגיל 99, עוד אין לו ילד. והוא לא מתפלל על עצמו. כמו שמובא בזוהר הקדוש, ורק על סתו מתפלל, ונקרא תפילתו עמידה. והוא מפני שעמד בכוח, עמידה זה יענו עומד, לא עזה, תביא. על אף שאברהם אבינו בדרך כלל הוא הולך. הולך. תפילתו נקראת עמידה, אנטיתזה, ההליכה שלו זה ההתקדמות, והוא הלוך ונסוע נגבה, הוא כל הזמן מנגב את עצמו מהיצרים ומתעלה ומתעלה ומתעלה. בתפילה הוא עומד, רב צדוק אומר עומד בכוח. למה? כי זה לא על עצמו. אין שום אינטרס אישי, כיוון שאינו נוגע בדבר. מדהים. מדהים מליטאים קרים אתם, פי. תראו איזה דבר מדהים הוא אומר. כשאתה מתפלל על האחר, אתה מתפלל על האחר, זה לא אינטרס שלך. סדום, מי אינטרס רשעים, מהם קלקלו עוד יותר את האחר, זה לא, לא נוגע בדבר. אתה לא נוגע בדבר, אתה יכול להתפלל בכוח כוח, לתבוע מהקדוש ברוך הוא. לתבוע מהקדוש ברוך הוא תביעה, כן. כי זה לא נוגע בדבר, אתה לא תאר לעצמך, זה לא היגוצנטרי. זה העוצמה של התפילה כהופעת השפע האלוקי. אם אתה נקי, אם אתה טהור, מאינטרסים, מעצמך, אתה יכול להתפלל? משם התפילה מתחילה. אם התפילה הייתה מתחילה מהשיחה האישית שלך עם השם, זה תמיד חשוד באינטרסים, בנגיעה אישית, בחנות מכולת. גם אם אתה רוצה, הציע קשר הכי עמוק, הכי רוחני, הכי עליון. אבל אתה רוצה אותו בשביל עצמך. אנשים נמקים מסביב, ההוא עסוק בעצמו. התפילה מתחילה מהמקום שאתה יכול להתפלל, לצעוק, לדרוש, לטבוע בשביל האחר. כמו ויעמוד יצחק ויפלל, דרשו חז"ל שעשה פלילות עם קונו, תתווכח, תקוטט. שימו לב מה שאין כן ביצחק. אני מזכיר, כל המהלך של עכשיו זה להסביר למה יעקב אבינו חתום על תורה ותפילה. תורה, שם הוויה, תפילה, שימו לב מידתו של יצחק ככה הוא קרא לזה אלוהיך המורה על מידת יצחק שהוא תפילה <coughs> מהי? מה שאין כן יצחק? שיתפלל על עצמו שיתפלל על עצמו ויתפלל ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כעקרי ונקראה תפילתו שיחה, ויצא יצחק, לסוח בשדה, ולפני השם, השם ישפוך שיחו, לעני. למה? להגיד את שערו ומר לבבו. כן, בסוף התפילה זה לא רק להתפלל על האחר, בסוף התפילה זה מפגש. זה לא סתם מפגש, זה מפגש אישי. זה מפגש אישי מתוך המצוקה, מתוך העוני, מתוך מרירות הלב. מתוך הצער, מתוך הכאב, זה לשוחח עם השם. אבל כשהשיחה הזאת באה מהמקום של הקודם כל שלה, של התפילה על האחר, היא, מת, היא כאילו, לכן היא נבנתה ככה ב, באנושות, בנפש האנושית. היא מגיעה קודם כל מהנקי שאתה מבקש על האחר, ומתוך זה נכנס לבקשה על עצמך. זה זה, זה זה לא קשור לגדול או לא גדול, זה סדר הנכון של הדברים. זה סדר הופעת התפילה בנפש האנושית. בכלל, ככה, ככה האנושות, ככה אדם מגלה את התפילה. ונוח, הוא בכלל לא העלה על דעתו שאפשר/צריך סלש, צריך להתפלל לאנשים אחרים. השם אמר לו, הוא הודיע להם. אמר להם, תשמעו, חבר'ה, הולך להיות ככה, אני מעדכן אתכם. רק שתהיה מעודכן, שתדע, לעדכון. שלח עדכונים לכולם, באמת. ומה אחי? פלל? הוא לא ידע שיש דבר כזה. מה זה לא ידע? הוא התהלך את השם. הכוונה, כשחז"ל, כשפצ"ל משתמש בביטוי לא ידע, הכוונה לומר, האנושות, האדם, במסגרת גילוי, התפתחות היחסים שלו עם השם, עוד לא דקר את הנקודה הזו. נוח ידע להתהלך את השם. בסדר? את השם, לעשות את רצון השם, לעשות את רצון השם אפילו שכולם לא עושים, גם לפרסם את דבר השם, הולך להיות מבול. הוא לא ידע שיש בכוחו, זה החידוש, בכוחו, בכוח הדיבור שלו, להתפלל על האחר. אברהם אבינו גילה את המדרגה הזאת. יצחק אבינו לוקח את זה עוד צעד, איש היראה, איש השמיעה, והפוך על הפוך, הוא לוקח את זה עוד צעד לדיבור האישי. כן, התפילה בסוף היא שיחה אישית. פלל על עצמו. ונקראה תפילתו שיחה, ויצא רק לסוח בשדה. לסוח עם השם בשדה. איזה שדה? אשר ברכו השם. בואו. להגיד צערו ומר לבבו. וזהו שנאמר, כי יקרא השם אלוהיך לפניי. שם של תורה ותפילה. לכן יצחק ידע, חלאס, זה לא אסר. סגור. פשוט, זה לא עשו. כי מי שמשתמש בביטוי הזה, כי יקרא השם אלוהיך לפניי, זה בליינד לא עשו. ומזה הוכיח יצחק, ולכן המדרש שם לו בפה את האמירה אין זה לא עשו, בטוח, לא חשק. מזה הוכיח יצחק עליו אבינו עליו השלום, שאין זה עשו אלא יעקב, כמו שאמרו במדרש רבה. למה? שמידת יעקב יושב אוהלים. ויושב ואוהלים זה תורה ותפילה, ולכן הוא מדבר ככה. לכן השמות האלה שגורים על פיו, לא כאילו שהוא אומר בעזרת השם, ברוך השם, כמו דוס, ואז בדייטים כולם רוצות לצאת איתו ולהתחתן איתו, כי הוא בייניש. בזה הוא עסוק, זה העסק שלו. הוא אומר, כי כיקרה, השמן לא יחלפה, בזה הוא מבטא מה המקום שלו, איפה הוא נמצא. בשמיעה הזאת, בתורה, בדיבור הזה. שמידת יעקב שבו אוהלים, שהיה סבור שעסק עשיו, הוא השתדלות במעשה כאמור ולכן זה לא, הוא לא ינגן כאלה ביטויים, הוא לא, הוא לא, זה לא המנגינה שלו כאמור וזהו שנאמר מיד אחרי זה, הכל כל יעקב, כל ה, כל בלי ו, כל תפילה שהיא משם אדוני כמו שנאמר, אדוני שפתי תפתח כל ו, כל תורה, כי האות ו זה השש הספירות האמצעיות במרכזם התפארת, דה יקרי אות אמת אמת זו תורה ולכן שמה יצחק סגר את האירוע זהו היה סגור כבר עכשיו רק בוא נשלים ואז תשאל כדי שנספיק וזה היה בסדר אז מה הרווחנו בפסקה השנייה פסקה השנייה את הקודמת הוא סיים עם זה למה יצחק מה יצחק ראה בעשו את המשכיות המעשה של אברהם בסדר עכשיו דרך זה הוא הסביר למה כי יקרא השם אלוקיך לפניי שמה יצחק כבר היה סגור שזה לא עשו, זה רק יעקב יכול להיות. לא בגלל שהוא שמע מילים מחשידות, אלא כי, ה, ה, כי יקרא השם אלוהיך, זה מבטא את כל מהותו של יעקב. התורה והתפילה, שם השם באופן שמבטא מה הייעוד שלך, מה התפקיד שלך. ולכן יצחק, שהיה בטוח שעשו, העשייה שלו היא עשייה במצוות עשה. אמר זה בליינד, לא יעקב, הוא לא אמר זה בכעס, בואנה שקרן, רבי, זה לא עשו, בטוח. עכשיו הוא משלים את זה. וזה היה כוונת יעקב במה שאמר אנוכי עשו בכוריך. תראו, לאן רב צדוק הולך. שמה שקראת שמו עשו, עושה רצון עושה במצוות עשה וקורבנות. שעל זה אמר בכוריך, כי העבודה בבכורות היה. אנוכי עשו בכוריך. ואנוכי העוסק במצוות הסר, אבצדוק אומר לא כמו רש"י, לא אנוכי ואסבו בכוריך, לא, אני, ההוא סתם רמאי, גם מכר לי את הבכורה, אני אסע בכוריך, אני קניתי ממנו ולקחתי את התפקיד ועושה את הקורבנות ועושה את המצוות עשה. אבצדוק הולך איש אישביץ נועז עד הסוף. הוא אומר כאילו לא צריך את מה שרש"י אומר. רש"י תרץ קומה ראשונה, אנוכי, נץ נץ. וסב, הוא הבכור שלך, לך תבדוק את המעשים שלו, תראה מה הולך שם. רב צדוק אומר, לא, הוא אומר לו, אני עשיו בכורך. מה שהבכור אמור לעשות, אני עושה את זה. התבלבלת אבא. חס וחלילה, לא אומרים דבר כזה. בסדר? תראו, כתוב. וזה היה כוונת יעקב במה שאמר אנוכי עשיו בכורך. שמה שקראת שמו עשיו, והתכוונת עושה רצון עושה ומצוות עשה וקורבנות, תזכרו שרש"י שם על, על... שמה במכירת הבכורה, הוא מביא את העניין הזה של הקורבנות. אני צריך את הכאב ראש הזה, יו, וזה, וכל הקורבנות, ופה ושם. וסב אומר, הנה יעקב מחזיר את זה. שעל זה אמר בכורך, שהעבודה בבכורות היה, אנוכי עשה בכורך, שאנוכי העוסק במצוות עושה וקורבנות, לא כמו ששמעת בדיבור שלי, יקרא השם אלוהיך. שאני רק בתורה ובתפילה, אני לקחתי גם את התפקיד של עשיו יעקב אומר לו. תראו יעקב פה אומר ליצחק, בעם ישראל, אני עם ישראל. אני גם התורה, גם התפילה, גם עבודת השם שבדיבור, גם החיבור שברצון וגם במעשה. אני גם אברהם וגם יצחק, אני שניהם ביחד. זה הרחמים, זה אני החיבור. לא כמו שחשבת שזה יתפצל. למה שהיית בזוהר הקדוש יעקב כל עובדוי, כל מעשיו הווה לשמה דקודשא בריחו זה מדויק קודשא בריחו דווקא והיה אכילתו כקורבנות ממש זה אכילת תלמיד חכם אוכל לסובה נפשו ולא לסובה גופו כקורבנות וכמו שאמרנו ואמר יעקב, הוא אמר את זה למעלה כשהוא דן על, ה, על, ה, על כל האכילה של יצחק, דיבר על זה באריכות, באלף. ואמר יעקב דבר אמת בלא שם תירוצים. הנה זה מה שמעניין את רב צדוק. לכן הוא הלך נגד רש"י כאילו. המשפט הזה, זה המשפט הלא הכי חשוב. ואמר יעקב דבר אמת, בלא תירוצים יעקב אמר אני עשב בכורך, לא עשב, אין עשב. הוא אפילו לא אומר לשון הרע, הוא גנב, שקרן, רוצח, אנס, מה, כל מה שאתה רוצה, הוא בכלל לא אומר את זה. הוא אומר, מה, התפקיד שחשבת שהוא מתפצל, עשיו עשו ויעקב, ישראל, יעקב, תורה ותפילה, אנוכי עשיו בכוחה. אני, יעקב, המתפלל, האיש תם יושב אוהלים, אני גם איש המעשה. אני ממש בן דוד. תשאו לי, תעבוד על זה. וואי עכשיו יודעים שגם אתה פה. לא אחי זה טוב לדייטים, נא תמונה. בצד כזה, אתה יודע, כמו שנוהגים. אמר יעקב דבר אמת בלא שום תירוצים, צדוק. ואחר כך שאלתו, אתה זה בני עשיו, שהורה באצבע על ידיו, וכאן לא נזכר בכורה, שהיה כוונתו שהרגיש בריח בגדיו על שאר מעשים שעל שם זה נקרא שמו עשו עושה רצון עושיו ובאמת איתא במדרש רבה על מה שנאמר וירך את ריח בגדיו כגון יוסף משיטא ודרש בגדיו מלשון בוגדיו כאילו מעשים שלילים ועל זה שיבו אני שהוא שואל אותו בפעם השנייה הוא עושה לו אני שאני באמת בעל מעשים הנה המשפט שאני באמת מעל מעשים לא רק בעל תורה ותפילה, שמה שהרגשת בה לבושים, ידי סב מעשי המצוות הוא מריח בוגדיו שפושעי ישראל מלאים מצוות כרימון וזה שאמר אני שאני העושה מעשי המצוות ומה שהרחת הוא ריח בוגדיו, ריח בוגדיו של יעקב שגם הם מעלים ריח טוב הדו שיח סביב המישוש, המישוש מהו? מגע הידיים, הנגיעה, הסייה הידיים עושות, שם הם דנים על המעשה, ושם יעקב סוגר את האירוע ואומר אני, לא אומר אני אשא בכורך, זה כבר לא ויכוח על הבכורה, בתשובה הראשונה שהוא אמר, בסדר עכשיו רב צדוק סוגר את הפשט, בתשובה הראשונה למה לא אומר לו, לא, אני אשא בכורך, אז רש"י התפתה לומר, אני אשא בכורך, רש"י אומר, רב צדוק אומר לא צריך, יעקב אבינו לדעת עומד, הוא לא אומר, הוא אומר, הוא אומר בכוונה אני אשא בכורך, התחלפו התפקידים, לקחתי את התפקיד, אחרי זה הוא גם הסביר לו איך זה משפטית זה, זה נכון, יש לו את ההסכם. תחתום, מה שנקרא, תמסמך לי את זה, שם עם הנזין. בתשובה השנייה הם מתווכחים על משהו אחר לגמרי. לא האם אני בכור או לא הבכור. פעם הראשונה אמר לו, אני הבכור. סגור, אני לקחתי. הוא הזדקה, הוא לא רצה את הקורבנות, הוא עובד עליך. בפעם השנייה יצחק ממשש אותו, נוגע בו, אומר אני מריח את המעשים, אני מריח את עשיו. יעקב אומר לו, לא, לא זה העשיו שביעקב. זה אני המעשים, זה האורות הם על ידיי, הידיים שלי הם המעשים. ולפעמים יש בגידה, לפעמים במעשים מתפקשש, לפעמים יש גם בוגדיו, אבל זה בוגדיו שמעלים ריח טוב, לכן זה נסגר ב"שקה לי והיה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם". כן. מה עם החלטה של יצחק, הוא הבין שזה... מה? איך כתוב שמה? אני מקריא. כן, כן. ויחרד, כתרגומו, עוטווה, לשון תמיהה. רש"י הרי הוא פשטן, נכון? תראו, מיד אומר, ומדרשו ראה גיהנום פתוחה מתחתיו. הרש"י הזה הוא, הוא לא מובן לשני צדדים. דבר ראשון הוא עוקר לגמרי את המילה חרדה מפשט שלה. הוא כאילו, הוא, הרי רש"י מעצבן, קודם כל הוא עונה פשט. אם הפשט לא, לא סגור לו לגמרי, אז או שהוא מביא תרגום או שהוא מביא את המדרש. הוא לא יביא מדרש ככה סתם, אלא אם כן המדרש אומר פשט או שיש לו סיבה חשובה. שתי דקות יש לי. נכון? שבע ורבע? מתי? יפה. שתי דקות אני סוגר את האירוע. <laughs> תשובה ראשונה של רש"י היא לא פשט, כי הוא אומר, הוא מביא, הוא מביא, את, הוא מביא את זה מהתרגום, כתרגומו, ושוב, זה קשור לשיטת איך רש"י משתמש באונקלוס, כתרגומו, הוא תווה לשון תמיהה, הוא עקר לגמרי את החרדה מהפשט, זאת אומרת הוא לא מתכוון לומר לא הייתה היית חרדה, אבל החרדה היא הייתה חרדה של פליאה, של תדהמה, כאילו שהתהפך פה משהו ברמה כזאת שבלתי צפוי לחלוטין. לכן זה כאילו זה לא חרדה של פחד במובן הרגיל, זעזוע במובן הרגיל, חרדה שהיא תוצר שכאילו כל מה שחשבת הוא מסתובב לגמרי ב-180 מעלות. ולכן רש"י הולך עוד צד ואומר ומדרשו, א' בגלל הפער של איפה שמענו שחרדה זה תמיהה, אבל יותר עמוק, במדרש הוא מסביר את הפשט. ראה גיהנום פתוחה מתחתיו. כי פתאום הוא הבין שמה שהוא חשב, שעשיו זה אברהם, איזה אברהם? זה כל האנטיתזה של אברהם. זה האנטיתזה של החסד של אברהם. זה כאילו הגיהנום שנפתחה, זה כאילו מה מסתתר באמת מאחורי מי שחשבת שהוא הכתר שקיבלת מאברהם אבינו. אז זה הייתה הטמיעה, זאת הפליאה. זאת לא החרדה. זו חרדה אחרת. זה חרדה של פליאה על המציאות שהתהפכה ב-180 מעלות, וזה חרדה במובן שאתה מגלה פתאום שמה שחשבת שהוא הזריזות, הוא אהבה, הוא החסד, הוא עשייה, הוא הכתר שלך, של הראש היראה, זה גיהינום. זה לא... בסדר? ולכן התשובה של יעקב היא החשובה, והיא בשני המקומות, היא תשובת אמת לחלוטין. בפעם הראשונה הוא לא אומר מחלק ואומר אני עשו בוכריך, הוא לא מתחמן במילים, הוא אומר אני עשו בכוריך, מרים דגל, אני הבכורה, זהו אני העשייה. וכשעשו, יצחק ממשש ואומר זה עשו, זה המעשים, יעקב אומר לו לא, אני. בשני המקרים יעקב אומר לו אני, ואז המדרש רבא מסתדר, כי המדרש רבא אומר, שמה כבר יצחק הוכיח, הוא ידע, הוא אומר, אין, והשם אלוקיך הוא כבר, זה יעקב, ויעקב אומר לו לא, נכון, זה אני. רב צדוק אומר, נכון זה אני, נכון, אני לקחתי את לקחתי את הדבקים, לקחתי מה זה אני, זהו, וככה זה נגמר. והחרדה היא לא על זה גנבו לי, שתו לי, החרדה היא על איך התהפכה המציאות ב-180 מעלות, והתגלה משהו אחר לגמרי. כן